שלום, שמי איתי גלמור, אני מנהל סמנכ"ל שיווק עסקי, סמנכ"ל שיווק גלובלי ופיתוח עסקי של מג'יק. התכנסנו פה לטובת הצגת מג'יק XPA 3 ששחררנו החודש, אנחנו מאוד גאים. אתם יכולים לרשום בצ'אט כמו שרשמתם שאין סאונד, עכשיו שומעים. תודה רבה עידו, תודה רבה אבי ברוך, אחלה. עכשיו כולם שומעים איתנו, הנה גם איגור, תודה רבה, טוב שיש צ'אט. אז למה אנחנו פה? בשביל להציג לכם את מג'יק XPA 3. יש כבר המון אנשים על הקו. איתנו פה מיטב המוחות של מג'יק. שוב, אני, איתי, יובל אבי, סמנכ"ל שירותים מקצועיים ותמיכה. אייל רוזנברג, מנהל המוצר של מג'יק XPA, שהיא פלטפורמת היישומים שלנו, שכרגע הוא בבגדים חגיגיים ביום חגו, מכיוון ששחררנו את הגרסה. ואריק, מי שכולכם רובכם מכירים, סמנכ"ל המכירות של מג'יק ישראל, ואנחנו מתחילים במצגת בצורה מסודרת. אוקיי, אז מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו נציג איזה סשן של שאלות ותשובות. זאת אומרת, אנחנו מניחים שרובכם התנסיתם במוצר, שחררנו אותו כבר לפני חודש וחצי באיזושהי גרסה לקבוצה מצומצמת של אנשים, ואני מאוד מקווים שכולכם התנסיתם. אנחנו נתחיל ב10 דקות של מה חדש, לאחר מכן ניתן שאלות ותשובות. שוב, אם תראו את ה-Go to Meeting, יש שם חלק של שאלות, questions, אנחנו ממש מזמינים אתכם לשאול את כל השאלות שמעניינות אתכם, בצ'אט הציבורי, שימו לב to all, נשתדל לענות לכמה שיותר שאלות במהלך המפגש, חלק מכם שאלו כבר שאלות בדף הרישום באינטרנט ונתחיל משם, נשתדל לשלוח לכם את התשובות לשאלות, ואם אתם רוצים, אתם מוזמנים לפנות אליי, פה נמצא את התיבת דואר שלי, או לעקוב אחרינו ברשתות החברתיות, פייסבוק, לינקדין וכו'. ואנחנו כבר מתחילים. התחלנו להסביר קצת על איך אובום, שהוא חברת אנליסטים, רואה את מג'יק וסיקרה אותנו. אני מניח שהיה לכם מספיק זמן כשלא שמעתם אותנו לקרוא את זה, אז אנחנו נתקדם הלאה. אייל רוזנברג יציג את המוצר ואת ה-Power 3 שלנו. בבקשה אייל. טוב, שלום לכולם. טוב, כמו שנאמר, ה-Power 3 בעצם מציג שימוש בעצם 3 שיפורים מרכזיים, יש עוד כמה דברים, כמובן עוד דברים נוספים, אבל הדברים המרכזיים הם בעצם עבודה ב-In-Memory Data Grid. זיהינו מגמה בעולם שהולכת וגדלה, שאנשים משתמשים ורוצים להשתמש בזיכרון הרם של המחשבים, במקום בגישות IO. אז אנחנו יצרנו קשר בעצם עם חברה שיש לה פלטפורמה award winning שנקראת ZAP, חברת ג'יגה ספייסס, ובעצם משתמשים במוצר שלהם כתחליף לברוקר שלנו, כמידלוור, וגם בלי קשר אליו, לעבודה עם דאטאבייס בזיכרון. דבר הזה מאפשר לנו ביצועים הרבה יותר גדולים ועבודה עם מידע הרבה יותר גדול שמוחסן בעצם על גריד של מחשבים ולא מול דאטאבייס סרבר אחד וכו'. נושא שני הוא שימוש בוויז'ואל סטודיו כעורך הפורמים שלנו, הפורם דיזיינר, במקום הפורם דיזיינר שלנו, מה שמאפשר לנו גם סטנדרט מול מפתחים בשפות אחרות וגם שימוש ביכולות של ויז'ואל סטודיו עצמו, כמו אישור פקדים, קווים וכו' וכו'. והדבר השלישי זה הרחבה של היכולות שלנו למובייל, במיוחד תוך תשומת דגש על הפיתוח, מה שנקרא מובייל פריוויו שלנו ומובייל דיפולטס ועוד כל מיני דברים שאמורים לתת לכם יכולת לעבוד, לפתח למובייל הרבה יותר מהר ובקלות. עכשיו, לקוחות קיימים שלא צריכים את המובייל ואין-ממורי וכו' וכו', אז עדיין יש יתרונות, כמו שאמרנו, המסג'ינג לייר שמחליף את הברוקר בדפלוימנט גדולים, עוזר לנו, יש לנו את הדאטה פרוססינג של אין-ממורי שגם מתאים לקליינט סרבר, כולל הייברנייט מוד שמאפשר לנו עבודה מול הממורי של ג'יגה ספייס כדאטה, ומאחורי הקלעים שמירתו לאורקל או MS-SQL. יש לנו את הפורם דיזיינר כמו שאמרנו, שטוב גם למפתחי קליינט סרבר, לא רק למובייל. קונטרולים .NETים נראים על הפורם דיזיינר, אקספרשן אדיטור מורחב, ועוד כל מיני דברים שאפילו לא רשומים פה, כמו למשל פרופרטי חדש שמאפשר לכם לצבוע להגדיר את הצבע של קונטרול שהוא בפוקוס וכו' וכו'.
אז אלה רשימת דברים המרכזיים, אבל יש עוד הרבה דברים אחרים ותיקוני באגים וכולי. טוב, נתחיל עם שאלות ותשובות. אוקיי, שאלה ראשונה, רומן, איך ינוהלו ויספרו הרישיונות בסביבות הריצה השונות? שאלה שקשורה, האם הגרסה החדשה דורשת רישיון חדש? אוקיי, אז הרישוי בעצם נספר ומנוהל בדיוק באותו אופן כמו בגרסה הקודמת. הגרסה החדשה דורשת רישוי חדש. לגבי המודל כספי אני לא נכנס פה, זה תדברו עם סניף ישראל או עם הנציגים שלכם, אבל בהחלט צריך עוד רישיון אחר, שבעצם רשום עליו רישיון גרסה 3. אריק, רוצה להרחיב בעניין הזה קצת? כן, אהלן. שתי נקודות חשובות. יש לנו כרגע מבצעי מעבר מגרסה 2 לגרסה 3, דברו איתנו בסניף עם אנשי הקשר שלכם, נציג לכם כמה דברים מאוד מעניינים. ונושא שני, אני יודע שאתם מתים לראות את הגרסה החדשה מעבר, להוריד אותה, גם לראות את זה בכנס. כרגע אנחנו עובדים על כנס גדול שיהיה בחודשים הקרובים, לא שכחנו, השנה יהיה כנס מאוד יפה, מאוד מעניין, אנחנו נעדכן לדעתי בשבועיים 3 הקרובים. נמשיך. אוקיי, האם השדרוג הוא בחינם עבור לקוחות שיש ברשותם רישיון לגרסה 2? האם גרסת היחיד החינמית תישאר? אוקיי, אז ככה, מבחינת מי שיש לו גרסה 2 והוא בעצם היום בתחזוקה עובר לגרסה 3 בחינם, למעט הנושא של ג'יגה ספייס שניגע בו בנפרד. והנושא השני, האם גרסת החינם תישאר? בוודאי, זו המטרה שלה, שאגב, שמחתי לראות לאחרונה שיש לא מעט בתי תוכנה שעושים שימוש במוצר הזה ומוכרים את זה ללקוחות ונהנים מזה. אני חושב שזה מאוד חשוב, אני אדגיש, מי שמשלם לנו את התחזוקה, גם המעבר הוא בחינם וגם הוא קל. זאת אומרת, מבחינת תחסי מעבר, הנכון היה קל לעבור בין גרסה 2 לגרסה 3, נכון? כן, כן, יש על זה אפילו שאלה. מעולה. אז בואו נמשיך הלאה. מה תהליך ההסבה בין הגרסאות? מעולה. האם ממשק המשתמש... בבקשה, בואו נתחיל עם שאלה של דני. אוקיי, אז בעצם אין פה תהליך הסבה, רוב השינויים שהיו הם בסטודיו ולא במנוע הריצה שלנו, הקוד נשאר כמו שהוא, הסורס קוד, ובעצם אין פה שום תהליך הסבה, פותחים עם גרסה 3 את הפרויקטים הקודמים שלכם, אין שום מייגריישן פנימי שקורה או שינוי של הסורסים שקורה, כמובן שדברים חדשים שהתווספו מתווספים לסורסים, ולכן לא מומלץ לפתוח מחדרה בגרסה 2 סורסים שהותקנו בגרסה 3, ראיתי על זה שאלה משולם בשאלות, אז לא מומלץ אף פעם לעבוד על גרסה אחת לפתח, ואז לפתוח את הסורסים עם גרסה ישנה, כי פשוט מוסיפים תכונות לשם, שסטודיו ישן עוד להתמודד איתם. נמשיך. האם ממשק המשתמש יהיה כמו בכל מערכת חלונאית עם כל התכונות? שאלה של חיים כחלון. אוקיי, הייתי שמח פה יותר רחבה על השאלה, אז אם אפשר לשלוח בצ'אט, אבל בגדול, הסטודיו שלנו הוא נראה בעצם אותו דבר, חוץ מהפורם דיזיינר והעורך הנוסחאות, האקספרשן אדיטור, שבשלב זה הם השתנו, אנחנו מתכננים לעשות עוד הרחבות ומעבר לוויז'ואל סטודיו בהמשך של שאר הסטודיו. מבחינת הראנטיים, אנחנו כמובן במגרסה 2 עובדים עם ראנטיים של חלונאות, של Windows Forms, שנותן לנו בעצם ראנטיים בדיוק כמו אפליקציות אחרות עם כל שאר התכונות שלהם. שוב אני מזכיר לכם, אתם יכולים ורצוי שתשאלו שאלות, אני רואה שמספר המשתתפים שלנו כל הזמן עולה, כל מי שמעניין אותו ב-Go to Meeting, למעלה יש חלק של questions, תשאלו אותנו, בשביל זה אנחנו פה. שאלה הבאה, שוב דני, מה התועלות העיקריות למפתחים ולמשתמשים? אוקיי, אז די סקרנו את זה בסקירה אני חושב, יש הרבה הרחבות, בעיקר שוב בפורם דיזיינר, באקספרשן אדיטור ואפילו בכל מסכי הבחירה, הטבלאיות, יכולות כמו פילטרינג, חיפוש מהיר וכולי. אני מניח שכל מי שפותח את הסטודיו ויראה את המסכים החדשים ישר יזהה אותם. שאלה של טל, מהן התועלות העיקריות להסבה מגרסה 2 גרסה 3 עבור יישומים שאינם RIA? אוקיי, אז כמו שאמרתי קודם, גם כאן יש לנו את כל נושא הסטודיו, שבעצם הוא טוב גם לקליינט סרבר, כל העורך מבנים הוא גם לקליינט סרבר כמובן, גם שימוש בג'יגה ספייסס כדאטאבייס, כמובן טוב גם לקליינט סרבר, ויש עוד כמובן תיקוני באגים ופיצ'רים אחרים שבכלל לא נכנסנו אליהם, והרחבות אחרות שמתוכננות בגרסאות הבאות.
יש איזה עשרות או מאות פיצ'רים שונים שהגרסה הזאת כוללת, נכון? כן, בגדול מה שדיברנו זה מספר מצומצם של דברים, אבל בעצם כל דבר כזה כמו משפט כמו expression editor חדש, זה בעצם כולל בתוכו המון דברים, כי הוא מורכב מהמון מסכים והמון דברים, אז אצלנו פנימית זה בעצם המון פיצ'רים קטנים נקרא להם ככה. אני חושב שהיינו מאוד מורכזים בצרכים של הלקוחות, ובנסות הגרסה הזאת כוללת המון דברים שאמורים לשפר את החיים שלכם ואת סביבת העבודה שלכם. האם אני יכול להגדיר מכשיר משלי בעורך המבנים? כן, זאת שאלה על מובייל. למי שלא מכיר, יש לנו בפיתוח בריה את המובייל פריוויו החדש, שזה בעצם פיין שמאפשר לנו לראות איך המסך ייראה על מכשירים שונים. הוא מגיע בדיפולט עם כמה מכשירים שאנחנו הגדרנו, אבל כל ההגדרות האלה נשמרות ב-INI, ב-Magic INI, וגם אפשר להגדיר אותם מתוך ה-Settings Environment. אז אפשר להגדיר איזה מכשירים שאתם רוצים, באיזה גדלים שאתם רוצים, לא צריך אותנו בשביל זה, אתם יכולים למחוק מכשירים משם וכו'. טוב, יש פה שאלה שמה שתקרא, למה מגיע לי כל הטוב הזה, והאם אנחנו נדרשים לרכוש ויז'ואל סטודיו של מייקרוסופט בשביל זה? אוקיי, אז התשובה היא לא צריך לרכוש שום דבר, ולא צריך להתקין שום דבר. אנחנו משתמשים במה שנקרא Isolated Shell של ויז'ואל סטודיו, זה חינם, לא צריך להתקין את זה, אנחנו מתקינים את זה ביחד עם Magic. ראינו מקרים שבהם יש בעיות בהתקנה האלה, מקרים ממש בודדים, ואז כפתרון מתקינים את זה בנפרד, מורידים את זה מהאינטרנט, זה חינמי, אבל זה לא עולה לכם עוד כסף. שומעים אותנו? אין קול, הנה איבדנו משהו פה, בואו נבדוק את זה. שומעים, בסדר. שומעים, אוקיי, מצוין. טוב שכולם זה, אני מקווה שברוך ואלכס שומעים הכל, מעולה, יופי. אוקיי, אז אני אחזור על המשפט של ויז'ואל סטודיו, אתם לא צריכים לקנות שום דבר, אנחנו ביחד עם ההתקנה, כבר צירפנו שם את ההתקנה של ויז'ואל סטודיו, וכשמתקינים את המוצר, את הסטודיו, אז הוא מתקין את מה שצריך עבור ויז'ואל סטודיו, הרכיבים הבודדים הנדרשים, וזה לא עולה לכם עוד כסף נוסף. מצוין. יש שיפורים במחולל הדוחות, ושאלה שקשורה, האם יש שיפורים בפיתוח הדוחות ובגרפים? לא, כרגע מחולל הדוחות הוא נשאר עם העורך הישן, אני מתכוון, הדוחות הבסיסיים של Magic עם העורך הישן, מחולל הדוחות גם כן לא השתנה, את מחולל הדוחות אין לנו כרגע כוונה להרחיב, ואת העורך הדוחות שלנו, את המסכים, מה שנקרא מבנה בקלאס גדול מאפס, אנחנו מתכננים להרחיב בגרסאות הבאות. מצוין. מי שרוצה לעבור מ-2.5, גרסת Magic XP 2.5, מה צריך לשים לב ולמה לצפות, והאם ניתן להסב ישירות מיוניפס 1.9 ל-Magic XP 3. אייל? אוקיי, אז מ-2.5 כמו שאמרנו ל-3, כמעט ואין הבדל ברנטם, חוץ מהפיצ'רים החדשים כמובן, לא צריך להיות לכם שום קושי, שום בעיה. אם יש איזשהו שינויים שאתם רואים, כמובן תיצרו קשר עם התמיכה ותגידו לנו, אין שום שינויי התנהגות צפויים, לא מצאנו שום דבר בבדיקות שלנו בכל אופן, וכמובן כן אפשר להסב ישירות מ-1.9 ל-3, ברגע שתפתחו עם 3 את גרסה 1.9, יהיה לכם את השף ההסבה, בדיוק כמו שפותחים עם גרסה 2 את 1.9. אז לא צריך לעבור דרך 2 באמצע. תענוג. ראיתי שהסטודיו אינו יכול להיפתח יותר מכונן רשת, הסבירו מדוע. אוקיי, זה דבר שמאוד מצער אותנו, אבל לא בשליטתנו. הסטודיו שלנו בנוי על ויז'ואל סטודיו, ובעצם כשפותחים אותו מאחורי הקלעים עולה איזשהו רכיב של ויז'ואל סטודיו, וויז'ואל סטודיו לא מאפשרים להריץ את עצמם מכונן רשת, כנראה מסיבות סקיוריטי או כאלו או אחרות, ולכן אין לנו ברירה, אלא גם אנחנו לא יכולים לעבוד מכונן רשת. אז עד שוויז'ואל סטודיו לא ישפרו את עצמם בהקשר הזה, ולא נראה לי שהם מתכוונים, זה גם אילוץ אצלנו כרגע. אוקיי, תודה אייל, בואו נמשיך. הנה עכשיו כל השאלות והתשובות ששלחתם בצ'אט. אני מזכיר לכם שאתם רצוי שתמשיכו לשאול, יש הרבה שאלות, בואו נתחיל. כן. רק שאלה שהגיעה אתמול ולא נכנסה למצגת, זה האם אפשר להשתמש בדיזיינרים, בפורם דיזיינרים של הקונטרולים, הדוט-נטים, אז התשובה היא לא, כרגע אי אפשר, הדיזיינרים של ויז'ואל סטודיו בעצם מייצרים קוד, ואצלנו הקונטרולים שלנו, הכל זה פרופרטים שלנו, אבל אנחנו נבדוק את הנושא. אוקיי.
אוקיי. בואו נתחיל עם השאלות. נכון. גם אם אתם דברים לא שומעים, זה פתרנו. אפשר לשלב פיתוח, דיברנו. אוקיי, בואו נגלול ונראה את השאלות. האם צריך רישיון מיוחד עבור שימוש בג'יגה ספייסס? אוקיי, אז ג'יגה ספייסס, כמו שאמרנו, יש לו שני נדבכים שונים. אנחנו משתמשים באותו מוצר שנקרא ג'יגה ספייסס עבור in-memory data grid, אבל בעצם יש לו שני שימושים שונים לחלוטין. אחד זה כמידלוויר במקום הברוקר, ופה למיטב ידיעתי, שוב, תסגרו את הדקויות האלה מול סניף ישראל, אבל למיטב ידיעתי אין פה רישיון נוסף, זה מוצר שעולה הרבה מאוד כסף, אתם מקבלים אותו אצלנו בלי שימוש ברישיון נוסף. והדבר השני זה שימוש בג'יגה ספייסס כדאטאבייס, ופה לדעתי יש פה עלויות נוספות, אבל אני שוב הייתי מציע לדבר על זה עם אריק אחרי הסשן הזה, מי שצריך את הדברים האלה, ותראו מה בעצם הסניף נותן. אגב, נקודה חשובה היה שצריך להזכיר שגם כן מדובר שאפשר עדיין להשתמש בברוקר הישן גם כן. נכון, לא ציינו את זה, הברוקר הישן עדיין נתמך גם בסטודיו וגם ברנטיים ואין שום בעיה. זה לא שהברוקר לא נתמך, פשוט רצינו לתת לכם כלי נוסף לדפלוימנטים מורכבים וגדולים, שמאפשר הרבה יותר הרחבות, הרבה יותר גמישות, מוניטורינג הרבה יותר טוב. בעצם אני לא אכנס לכל היתרונות שלו, אבל מה שנקרא לצאת מהפרופרייטרי ברוקר שלנו ולעבור למשהו יותר סטנדרטי, שבעצם חברה חיצונית שזה הייעוד שלה בחיים עושה. אבל הברוקר כמובן נתמך, ומי שעבד עם הברוקר יכול להמשיך לעבור איתו ואין שום בעיה. אגב, בפרקטיקה כל מפתח יכול לבחור האם להריץ ג'יגה ספייסס, את הברוקר הישן, זה בחירה שלכם, לא שלנו. אוקיי, אז בתכלס, את הוויז'ואל סטודיו לא צריך לקנות, את הג'יגה ספייסס הם מקבלים, אז הם מקבלים פה הרבה דברים באופן עקרוני בתוך הגרסה הזאת, שמשפרים ללא עלויות, זה נחמד. השאלה הבאה של אלון, האם הפיצ'רים החדשים והגרסה תומכים בבראוזר קליינט? כן, כמובן, המידלוויר שעם ג'יגה ספייס תומך בבראוזר קליינט, אני מניח שלבדות את הכוונה. בפורם דיזיינר זה פחות רלוונטי לבראוזר קליינט, אבל... ולדימיר שואל, האם עבור פיתוח נדרש רישיון? הרישיון הרגיל של פיתוח, לא נדרש משהו... אין שינוי במדיניות הרישיונות בגרסה הזאת אל מול הגרסה הקודמת. ויש את הסינגל יוזר כמובן, גרסת החינמית שלנו משתמש יחיד, שהיא כמובן לא דורשת רישיון. אוקיי, אלון שואל, האם יש תמיכה ב-WCF? כרגע לא, משהו שאנחנו בודקים אותו. אוקיי. האם הורחבה, ולדימיר שואל, האם הורחבה תמיכה במנהלי גרסאות? כרגע לא, אנחנו רוצים לעבוד עם התמיכה של ויז'ואל סטודיו, זה נושא שיצאנו בבדיקה ויהיה מתוכנן לגרסאות הבאות. אני לא יכול להגיד לך עדיין איזה גרסה, הכל תלוי בהתקדמות שלנו במעבר לוויז'ואל סטודיו, אבל זה בהחלט על השולחן שלנו. אוקיי, שואל דוד, האם בזמן ריצה יש דברים שהוסרו, למשל סטטוס בר? לא הוסר שום דבר, הרנטיים נשאר כמו שהוא, רק הורחב. אוקיי, עודד שואל. 2.5. לעומת 2.5 כמובן. אוקיי, לעומת 2.5 פה. עודד שואל, האם ניתן לקבל עזרה להסבה מגרסאות מאוד ישנות לגרסה הזו? שידבר איתנו, נראה מה אפשר לעשות בהחלט. קיצור, בשמחה, תיצור קשר עם מנהל הלקוח שלך בסניף, שמחו לעזור. יש פה שאלות על הג'יגה ספייסס, ואנחנו מקווים לתת קצת יותר מידע על הג'יגה ספייסס בעתיד, אבל אני מציע לכל מי שלוקח את גרסה 3, יש הרבה עבודה שאפשר לעשות עם הג'יגה ספייס, הדרכות אפשר. חשוב לי גם להגיד שיש גם כ-PDF וגם בתוך התיעוד, בגרסה 3 שני מדריכים חדשים, אחד איך עושים deployment של אפליקציות RIA, בלי קשר לג'יגה ספייס, מה צריך לארוז, האם צריך לארוז את הקבצים שלכם, איזה אליאסים להגדיר וכו' וכו', קונפיגורציות הגדרות מול ברוקר, ללא קשר לג'יגה ספייס, ועוד מדריך נוסף, גם כן כ-PDF וכחלק מהעזרה, איך עושים בעצם deployment של ג'יגה ספייסס, כולל טראבל שוטינג ובעיות נפוצות וכל הדברים האלה. אז בהקשר הזה של מידלוויר עם ג'יגה ספייסס, יש לכם בעצם שני מדריכים, אחד deployment בכלל בריאה למי שלא מכיר, ואחד ספציפי לג'יגה ספייסס, שמדבר על הקונפיגורציות, וכמובן מעבר לזה, כל דבר התמיכה כמובן ישמחו לעזור,
ולהסביר. אגב, עוד הערה, סליחה, בנושא הזה, קודם כל זה רעיון מצוין לאולי סשן בכנס, עכשיו אנחנו עוברים על לסגור את האג'נדה לכנס, זה יכול דווקא רעיון מצוין, עכשיו כמה דקות לדבר על הג'יגה ספייסס, אם נראה שהנושא הזה בוער בעצמותיכם וכרגע קצת מונע בעדכם להתקדם, אולי נעשה אפילו סשן פה למי שמאוד חשוב לו הנושא הזה, בואו נהיה מעודכנים בתקופה הקרובה, נראה איך אנחנו סוגרים את הפינה הזאת. אני רואה שוולדימיר גם שואל האם אפשר אפשרות, אפרופו ה-IMDG של ג'יגה ספייס, זה אפשרות להשתמש בעבודה של קליינט סרבר בשתי שכבות של ספייס. עבודה עם קליינט סרבר עובד בעצם, לא עובד עם המידלוור של ג'יגה ספייס, זה עובד קליינט סרבר. אני מניח שמדובר על דאטאבייס, ואתה יכול להגדיל כמה ספייסים שאתה רוצה עבור דאטאבייס שבספייס, הכל בשליטה שלך. למרות שאני לא רואה שם יתרון גדול, אבל אתה יכול אם אתה רוצה. שואל דוד איזה גרסת דוטנט מינימלית צריך לריצה או פיתוח? הכל רשום ב-release notes, יש שם נושא של prerequisites, בעיקרון הסטודיו צריך גרסה 4, לריצה אנחנו עדיין צריכים את אותו דרישות שהיו גם בגרסה 2, זאת אומרת דוטנט 2, SP2 או משהו כזה, או 3.5 או 4, אין שום בעיה לעבוד רק עם 4 אם יש לכם, היום כבר 4 נהיה סטנדרטי אז לא בעייתי, אבל הכל רשום גם ב-release notes אפילו עצמו. שואל פה שולם, אם כל מה שאני צריך זה עורך מסכים למובייל, אני צריך לרכוש גם רישיון לריצה או לפיתוח? גרסה 3 צריכה רישיון בלי קשר למה אתם עושים איתה. ברישיון עצמו רשום איזה גרסה הוא עובד, גם הרישיונות פיתוח הם מותנים מגרסה 3, גם רישיונות הרנטים הם גרסה 3, שוב לגבי עלויות אני לא נכנס פה, אבל דאגנו שחסמי המעבר גרסה ל3, גרסה 2, גם טכנולוגיים וגם ברמה מסחרית הם מאוד פשוטים. אני מציע לכולם, מי שמעניין אותו, שיצור קשר עם מנהל הלקוח שלו, אני אגלה שזה הרבה יותר פשוט ממה שהוא חושב. שאלה נוספת של גיא, האם אפשר להמשיך לפתח בעברית בסטודיו? לא, כל מי שראה את הסטודיו יכול לראות, לא דיברתי על זה, שבעצם הסטודיו עצמו הוא יותר לא בעברית, כי ויז'ואל סטודיו לא תומך בעורך מסכים שלהם ב-right to left, מה שנקרא מימין לשמאל, ולא רצינו ליצור מצב שחלק מהתכונות בוויז'ואל סטודיו יהיו באנגלית, וחלק מהתכונות בסטודיו הישן יהיו בעברית ויהיה בלבול, ולכן בעצם הורדנו את התמיכה בסטודיו בכל השפות, ועכשיו הרבה יותר ברור, גם מבחינת התיעוד שלנו, אם מחפשים איזושהי תכונה בעברית ולא מוצאים אותה ומבינים אותה בתיעוד איפה היא נמצאת, עכשיו יהיה הרבה יותר קל למצוא אותה בתיעוד, כי השם הוא אותו שם, אבל משהו שכן הוספנו זה בעצם כל הודעות השגיאה בזמן ריצה, הם עכשיו לא מוטמעים בתוך הקונסט פייל, אלא הם הודעות שגיאה של משתמשות במנגנון תרגום שלנו של מולטילינגואל. זאת אומרת שאתם יכולים להשפיע ולשנות את הודעות השגיאה של מג'יק הפנימיות, כשהמשתמש רואה בזמן ריצה. כמו למשל תאריך שגוי וכולי, אתם יכולים לשנות אותם ולרשום איזו הודעת שגיאה שאתם רוצים. אוקיי, אני שוב קורא לך, אני רואה שהמשתתפים ממשיכים לשאול שאלות, מעודד אתכם להמשיך לעשות את זה, שואלים שאלות למעלה, איפה שרשום questions, מקלידים, אנחנו רואים ועונים. שאלה הבאה של איגור, האם יש תמיכה ב-VSS 2005? התמיכה במנהל גרסאות לא השתנתה, אז אני לא זוכר אם זה עבד קודם או לא, יש לנו מסמך שנקרא Compatibility Guide, שאומר בדיוק על מה אנחנו בודקים את המוצר, על איזה גרסאות, המסמך מגיע מהתקנה כמובן, צריך להסתכל בו, אני לא זוכר להגיד לך בדיוק. גיא ממשיך לשאול לגבי .NET, האם דורש .NET 4 ומעלה או מספיק 3.5? הסטודיו צריך את 4, רנטיים מספיק 3.5. גנדי, האם יש כוונה לאפשר היררכיות בעץ הניווט, תוכניות, טבלאות וכו', כאשר יהיה מעבר מלא ל-VS? אוקיי, אז בפורם דיזיינר יש לנו דבר שנקרא Document Outline, שמחליף את העץ פקדים שהיה פעם, שמראה לכם היררכיות של קונטרולים בתוך קונטיינר קונטרולס וכו'. אני מניח שפה הכוונה היא ברמה יותר גבוהה של הטבלאות של הריפוזיטוריז שלנו, תוכניות טבלאות וכו'. ברגע שיהיה לנו, נעבור לגמרי לוויז'ואל סטודיו, יהיה לנו Solution Explorer שיאפשר יותר היררכיות, אבל כשנגיע לזה מה שנקרא. אוקיי, שאלה של ירון, האם הרישיונות של 2.5 מתאימים גם לגרסה 3, אני חושב שענינו לזה, צריך לבקש רישיונות חדשים, אבל המעברים, גם מבחינה מסחרית, גם מבחינה טכנית, מאוד מאוד פשוטים, seamless, תבקש מהמנהל לקוח שלך ותתחיל ליהנות. ירון ממשיך לשאול, האם C?
סי, בחורה, כן. סי, שלום סי. אני רואה שאריק מכיר את כולם. האם תומך בפרוורסיב 9.5 וורקגרופ וסרבר? אוקיי, בעיקרון לא השתנתה התמיכה פה, אני חושב, שוב, אני לא בטוח לגבי זה, אם היה תמיכה גם ב-2.5, אז כמובן שלא הורדנו שום דבר, יכול שיתווסף התמיכה בזה, צריך להסתכל במסמך קומפטביליטי ולראות אם זה רשום שם או לא, במידה ולא, גם כן ייצרו קשר איתנו, יכול להיות שזה סתם לא נבדק ועובד, או שאנחנו בודקים את זה ברגעים אלו ממש לגרסות הבאות, ובעצם אם לא היה שום שינוי, אז זה גם ניתן לכם תשובה רשמית לגרסה 3. יפה, טוב, לפחות סי, שעכשיו אני יודע מי זאת, לפחות התקילה אותנו משהו שעוד לא שאלו אותנו. איגור שואל, האם יש תמיכה ב-DLL ישנים? כל הקריאות ל-DLL כמובן נשארות, כל ה-call DLL נשאר, אם ה-DLLים שלכם משפיעים על המסכים, כמו למשל GetDLL שהיה פעם בגרסאות 9.4, אז כמובן זה לא יעבוד בגלל המעבר ל-Windows Forms, אבל זה החל מגרסה 2. כל מה שנתמך בקריאה ל-DLLים בגרסה 2 כמובן עובד ב-3. אם יש הבדלים בין 1.9 או בין 9.4 ל-2 ו-3 זה כמובן משהו אחר. אבל לא היה שינוי בהקשר הזה מ-2 ל-3. אוקיי, אלי שואל אם אני מפתח בגרסה חינמית, האם מוכל בשלב מאוחר יותר להמשיך את הפיתוח בגרסה הרגילה? כן, בוודאי. הגרסה החינמית היא בעצם איזשהו חלק של הגרסה המלאה, הסורסים, אותם סורסים, אתה יכול לפתח בחינמית ולעשות דיפלוימנט גם במלאה אם אתה רוצה, אין שום בעיה. דוד שואל, איך הברוקר החדש יתנהג במערכות RIA, האם צריך לבצע התאמות? אוקיי, אז כמו שאמרנו, יש לנו שני דברים, גם את הברוקר וגם את GigaSpace כמידלוור. הברוקר לא השתנה בהקשר של דיפלוימנט, ו-GigaSpaces בעצם מחליף אותו בדיפלוימנט יותר מורכבים, לא צריך לבצע שום התאמות חוץ מהקונפיגורציה של GigaSpaces, ורק ליישר קו ב-GigaSpaces כמידלוור, אפשר להגדיר כפילויות וכל מיני פרטישנינג, ואין סינגל פוינט אוף פיילר שנופל לברוקר ואז כלום לא עובד, הכל שם הוא מגובה ומה שנקרא פרטישן, מוכפל וכולי, אז צריך רק להגדיר את זה שזה יהיה מוגדר כמו שצריך, אבל מבחינת המג'יק לא צריך לבצע שום התאמות. אוקיי, ליאור שואל האם יהיה ממשק עברית בפיתוח? דיברנו על זה, לא. אוקיי. ולדימיר שואל האם יש תיעוד לגרסה החדשה, טוטוריאלס? חושב שיש, מגיע דוקומנטיישנים מהגרסה. כן, איגור שאל מה זה GigaSpaces, שוב, GigaSpaces, אני מתאר את זה פה, GigaSpaces היא בעצם חברה שפיתחה מוצר שנקראת זאפ, זה מוצר שבעצם משמש להגדרת ספייסים, שוב, אני נכנס פה טיפה ל-low level, אבל מבחינתך אם אתה רוצה להסתכל על זה מלמעלה, אתה מפתח במג'יק, ואתה מתקין את האפליקציות שלך, אם זה אפליקציות RIA, פעם היה לך ברוקר, אתה מכיר את המונח הזה, היום במקום ברוקר אתה יכול לשים משהו אחר, לא חייב, ובעצם משהו שמוצר של חברה נוספת שמגיע עם ההתקנה שלנו, לא צריך להתקין כלום, לא צריך לדבר עם GigaSpaces, זה מוצר צד שלישי שמאפשר יכולות הרבה יותר טובות במקום הברוקר, וגם מאפשר יכולות עבודה עם דאטאבייס, כמו שאתה מכיר אורקל ו-MS SQL, יש שם היום טרנד של לעבוד עם דאטאבייס בזיכרון, אז גם זה נתמך, ושוב כמו אורקל ו-MS SQL, אז גם יש GigaSpaces, דבר נוסף, אם זה לא מעניין אותך ואתה עובד עם קליינט סרבר מול האורקל שלך או MS SQL או ביטריב, אתה לא צריך לדעת שום דבר על זה, זה לא משהו שחייבים לדעת אותו, רק נכנסנו פה טיפה יותר ללבל היותר נמוך, איך זה ממומש. אגב, אני רוצה הערה קטנה ברשותכם לגבי איגור, לשאלה עם GigaSpaces. המטרה שתישארו תוכניתני מג'יק, גם הוויז'ואל סטודיו, מטרה לתת לכם יכולות נוספות. לגבי ה-GigaSpaces, תזכרו, אין חובה להשתמש בו, אפשר להשתמש בברוקר הישן, הוא מצוין, הוא עובד טוב והכל. הסיבה שאנחנו ל-GigaSpaces זה בשביל לקבל ביצועי אקסטרים. יש הרבה מערכות, בעיקר בתקופה האחרונה, מערכות RIA גדולות שדורשות ביצועים מאוד מורכבים. למקומות כאלה אנחנו רוצים תשתית חזקה. GigaSpaces, היה לא הסביר, אבל זה תשתית שהיום מריצה בנקים גדולים בעולם, מדובר על מפלצת. עכשיו, זה מפלצת גם כשעולה הרבה כסף, אתם לא צריכים להכיר אותה, רק לדעת איך להתחבר אליה וזהו. כל מג'יקיסט יוכל להתמודד עם זה, לא בעיה. אני חושב שזה היה מאוד חשובה. האם יש מגבלות, שואל ודימיר, האם יש מגבלות להפעיל ערכת ריצה מרשת? לא, אין שום מגבלות פה. אוקיי. אנה שואלת, האם עמודת גלילה בטבלאות עובדת תקין? עמודת גלילה בטבלאות עובדת תקין, שוב, עניין של הגדרה, איך רוצים שהסקרול בר יתנהג, אבל בהקשר הזה לא היה שום שינוי מגרסה 2. אז אם יש משהו שאת רוצה שינויים או משהו, אז אנה צריך קשר עם אריק או עם הספורט שלנו, ונראה מה הלאה.
אוקיי, חברים, אם יש לכם... הזדמנות אחרונה, אם מישהו רוצה... כן, הזדמנות אחרונה. הקרובות. הזדמנות אחרונה לשאול שאלות. אם לא, אז אנחנו נגיד לכם תודה רבה. אנחנו מאוד מקווים שתהנו מהר מאוד מהגרסה החדשה שלנו. אנחנו מתרגשים ממנה, מקווה שגם אתם. תודה רבה לכם, ושיהיה לכם יום נפלא.